פרויקט נוסף של עמינדב הוא פרויקט אחי, אחדות ישראל, שמטרתו קליטת עלייה לבנות יוצאות חבר העמים ואתיופיה. פרויקט זה מזמן לבנות חוויה אדירה, ומחייב אותן להשקעה ולנתינה, מה שמעניק לבנות תחושת סיפוק והגשמה. חוות הנוער הציוני זה פנימייה לנוער עולה מרוסיה וצרפת. התפקיד של הבת שירות זה בעצם להיות עם הקבוצה מבחינה חברתית, לעזור לילדים מבחינה נפשית, לדבר איתם, לעזור להם מבחינה לימודית. הנושא המרכזי שעליו מופקדות זה לנסות להרחיב עד כמה שניתן יותר את כל הנושא של התרבות היהודית כאן בחוות הנוער הציוני. ואחד התפקידים החשובים ביותר של הבת שירות זה בעצם לבוא ולייצג את היהדות כמו שהיא. זאת אומרת, אין פה מדריכים דתיים, אין פה, התלמידים, הילדים פה לא נפגשים עם דברים יהודיים, כמעט ולא מעבר למה שהבנות שירות מעבירות פה. אני עושה שירות לאומי בעמינדב בפרויקט אחי. פרויקט אחי זה אחדות חברת ישראל. זה בעצם הזדמנות שנייה לבנות שאולי לא הלך להם כל כך טוב בתיכון, או שהן רוצות לשפר בגרויות. באתי לעמינדב כי הייתה לי את ההזדמנות לתת ולשפר. במסגרת פרויקט אחי, עמינדב אפשרה לי את הזכות לשרת כבת שירות לאומי, וביחד עם זאת היא גם הקנתה לי את הכלים להמשך חיי.